בוקר טוב חברים, איזה עונה שנייה עברנו, אה? יאללה. לפני שנשמע את הגונג האחרון, רציתי להגיד לכם תודה רבה, מהלב. זאת הייתה עונה מטורפת, להיכנס אל הקרח בחורף, לשבור את צי ישראל, 23 דקות, וכל זה בזמן מלחמה. בתוך כל הטירוף הזה שאנחנו נמצאים בו, כל כולי תקווה שהסרטונים שעלו פה, יניקו לכם קצת אור בתוך כל החושך הזה שמסביב. אני מודה לכל אחת, אחד מכם, על התמיכה, על הלייקים, על התגובות, על ההודעות הפרטיות. חיממתם את הלב שלי מתוך הקרח. אתם מדהימים, ועשינו את האתגר הזה ביחד. לפני סיום, להראות לכם איך העונה השנייה התחילה. קבלו. בוקר טוב חברים, אם מתחילה תקיפה איראנית, אני לא בממד. אני בקרח, פטיסטי! חוק השבע. אני יכול לקבל דומלר? יש תופעות לוואי? עוקבים. ואני גבר עבד. פרו מחמיץ מול שערי. יש לך שם שנקרא קוגומלו? כמו שם של תרופה, לילדים. אני מתה מפחד. אלוהים ישמור, אלוהים ישמור. אני לא יודעת איך אני אעשה. עוד ידעי, אני רוצה את זה. אימא, אני רוצה הפיתה. ועדיין גבר, אני לא מרגיש חשש. ככה אתה נכנס לקרח. אופה! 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 מבחינתי בירום. מה זה מבחינתה? כל בוקר ככה אתה קם? מה אתה, דייק בסקנדינביה? אנחנו נעבור קיר ועוד קיר ועוד קיר ועוד קיר. ככה בנית את הווילה שלך. תביא, תביא, תביא את הפטישטיה. פטישטיה. הפטישטיה. פטישטיה. פטישטיה. אני רוצה את הפטישטיה. פטישטיה. למה אתה גורם לכולם להגיד את הדברים המטומטמים האלה? אני אשבור עם הפטיש, אתה תשבור מהם. זה קם! ממטרה, רע, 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 רע. להיכנס לקרח! בשביל מה זה טוב? קופגה! על ארגנטינה, יש! לא, צרפת קודם. בפלסטיין, ואחר כך אתה מתפלא שלא תקבל כיסא לראש. אתה יודע מה הכינוי שלי היה בכדור? מה? איש הקרח. אחי, אני נראה כמו צרפתיה שהשתספה. מבחינתי להתארס מחר, אבל... טבילה משפחתית. פיים לאמא! אנחנו כבר בבגד ים. טבילה 69, תן את הכבוד הראוי. אופה! ואתה הטבילה הקדושה, אתה תיכנס את המים בחזרה. יאללה! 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 קרחוניה! קרחוניה! תראה מה זה! המחיר זול, הלקוח יקר, קר! נבו! נבו! תעשו תרכיז, מיץ טל מוסרי. מיץ טל מוסרי? יצעיר אותך. יאללה! אופה, אופה! הנוירולוג הצרפתי שיבחן את הטורט. יאבחן טורט, בוא! אי אפשר שלא להבחין ולהבחן את זה, אחי! כמה מעלות בתוך הקרח? מינוס 0.7. מה, לדבורה? מה זה היה? כל כך הרבה יתושים. היתושים. אכלו לי את הגוף. עכשיו הבנתי למי אתה דומה, יגאל. למי? טראפ על עוגיות. או, דונה! או, דונה! תרשמו בתגובות. אש גיי, כבארון. המשיקה הלאומית. דודי! דודי! אתם שמעתם את הגונג? אתם שמעתם את הגונג! בוס, הוא יש פרומינג, יש בסערה. It was a very deep conversation and then he became to be a alpaca all of a sudden. Tomorrow, tell Atalina, Ismarina. Where did you get the concealer? I got the finish, you got the shot. מה שאתה עושה זה ברכה גדולה, אתה לא מבין מה עשית על עצמך, וואו. ואם רק אכנס למקביל, אמצא את הקרח שבי. זהו חברים, זה היה המסע שלנו, נתראה מחר בטבילה המאה. יאללה!